והנושא הזה קצת מורכב, כי השאלה הזאת, מה קורה אחרי המוות, קודם כל זאת שאלה שלילית. כי מוות זה דבר מפחיד, דבר שלילי, אנשים לא רוצים למות, בדרך כלל רוצים לחיות. עכשיו, נתחיל מזה גם שעוד משהו שחשוב לי לציין, שההפך ממוות זה לא חיים, זה לידה. כי החיים הם משהו מתמשך כזה שאנחנו חיים, נושמים והכל, ואנחנו לא יודעים להגיד בוודאות מה קורה אחרי המוות, ואנחנו לא יודעים מה קורה לפני שנולדנו, אנחנו רק יודעים שעכשיו אנחנו קיימים, ועל פי זה לדעת כל מיני דברים. עכשיו, השאלה מה קורה אחרי המוות היא שאלה מאוד מעניינת, למרות שהיא קצת שלילית ומפחידה, כי ככה אנחנו נדע מה קורה איתנו. יום אחד, הרי אין דבר כזה חיי נצח, כולם ימותו יום אחד. ולכן, עכשיו, בואו נסתכל, תראו, בשביל לקבל תשובה נוספת למיליון התשובות האפשריות לשאלה של מה קורה אחרי המוות, צריך לחשוב גם מה אנחנו יודעים כרגע. מה אנחנו כרגע, מה יש סביבנו כרגע. יש נניח, בטבע יש, באופן טבעי, יש עצים, יש שמש, יש עננים, יש בעלי חיים, חתולים, כלבים, נחשים, חרקים, בני אדם, יש לנו לב, יש לנו כליות, יש לנו ריאות, יש לנו איברים פנימיים, יש לנו עיניים, אוזניים וכו'. עכשיו, זה מוביל לשאלה אם יכול להיות שמישהו ברא את זה. עכשיו, אני בתור חילוני חושב שלא. כי אם היה מישהו שברא את זה, אז גם היינו יודעים שהוא קיים, היינו רואים איזשהו סימן שהוא קיים בכלל. אז השאלה של מה קורה אחרי המוות מתקשרת גם לשאלה אחרת, שאם יש אלוהים או אין אלוהים, אם קיים אלוהים או לא קיים אלוהים, אם קיים דבר כזה או לא קיים דבר כזה שנקרא אלוהים. וזה קשור גם לשאלה הזאת, כי אם קיים אלוהים, נניח סתם דוגמה, אז הוא גם זה שהמציא את החיים, המציא הכל, גם את האיברים הפנימיים, הוא המציא הלב, שתי הריאות, שתי הכליות, המערכת העיכול, המעיים והמוח וכל זה. והידיים והרגליים כמובן וכל זה. עכשיו, הדבר הזה אין סיכוי באופן הגיוני שהדבר הזה נוצר ככה סתם מעצמו פתאום. כלומר, זה קרה דרך משהו שהומצא. אבל גם אם באופן תיאורטי, נניח נקפוץ למסקנה, נניח סתם לדוגמה באופן תיאורטי, שיש אלוהים, אז אין דרך לראות או לשמוע אותו, ואז גם אין דרך לדעת בוודאות שהוא קיים או לא קיים, ואז גם אותו דבר, השאלה של מה קורה אחרי המוות, אין דרך לדעת מה קורה אחרי המוות, כי אף אחד לא הצליח לחזור משם, כי אף אחד לא הצליח להוכיח עד היום הזה באמת, אם יש דבר כזה גן עדן או גיהנום וכדומה. אבל מחקרים הוכיחו, משהו מעניין שאני קראתי, חוויה חוץ גופית, חוויית סף מוות, שכשבן אדם עומד למות, אבל לא מת בסוף, כלומר חזר לחיים, כאילו הלב שלו הפסיק לפעום או משהו כזה, או המוח שלו הפסיק לתפקד לרגע ואז חזר, הוא הרגיש שהוא יוצא חוויה חוץ גופית. וחוויה חוץ גופית זאת חוויה שיכולה להעיד על כך שאחרי המוות בעצם באמת הנשמה כאילו יוצאת מהגוף והיא הולכת למקום אחר. עכשיו, עוד משהו שקשור לשאלה של מה קורה אחרי המוות זה מה קורה לפני שנולדנו. עכשיו נניח ניקח אישה בהיריון אחרי 9 חודשים נולד תינוק או תינוקת. אוקיי? העובר מתפתח בבטן של האישה, ולפני שהוא התחיל להתפתח הוא לא היה קיים. עכשיו, כשהוא מתחיל להיווצר, כל הבשר, כל המבנה גוף מתחיל להתפתח בהיריון עצמו,
שבבטן של האישה, אז זה סימן שנוצר אדם חדש. עכשיו, הוא נוצר ביוזמת קיום יחסי מין, לצורך העניין. כלומר, זה לא שבני אדם באו לעולם, נפלו ככה סתם מהשמיים או משהו כזה, אלא נולדים דרך אישה עשתה, הביאה ילד לעולם, תינוק או תינוק לעולם, וככה בני אדם הגיעו לעולם. ולכן אין דרך לדעת בוודאות מה קורה אחרי המוות, כי יש 1,001,000 אפשרויות, וגם אין דרך לדעת אם יש אלוהים או אין אלוהים, כי יש 1,000,000 אפשרויות, ואז אנחנו תמיד נהיה מבולבלים, לא נדע אף פעם מה נכון או מה לא נכון. והפתרון מבחינתי, כן? בתור אגנוסטי זה מישהו שהוא לא מאמין ולא לא מאמין, כלומר באמצע. כלומר, אני לא מאמין שיש אלוהים, אבל אני גם לא מאמין שאין אלוהים. אני אומר שלדעתי אין אלוהים. אגנוסטי זה מי שחושב שהוא יכול להיות שאין אלוהים או שיש אלוהים, או שאין כרגע ואולי יום אחד נגלה או נראה אותו, או נגלה שהוא קיים, נגלה סימן שהוא קיים. עכשיו בואו נסתכל למעלה על השמיים, עכשיו לילה, אוקיי? אז אין שמש, יש ירח. אם אנחנו מסתכלים, שימו לב, אני מכוון את הטלפון שלי לכיוון השמיים, חכב לילה, אז חושך, אז לא רואים שמש, רק כשזורחת השמש, אז כשהשמש זורחת, היא בעצם נותנת לנו אינדיקציה שקיים משהו. כלומר, השמש עצמה, גם אם אנחנו נבראנו, הסימן שגם השמש נבראה על ידי מישהו. שמתם לב שהשמש כל הזמן מחממת וזורחת, ויש יום, לילה, יום, לילה, יום, לילה, ושזה אף פעם לא משתנה. כלומר, מין תהליך אוטומטי כזה, והשמש עצמה, זה הדבר שגם כן צריך לחשוב איך הוא נוצר. למה? כי השמש עצמה היא כמו כדור אש. ענק. אי אפשר להתקרב לשמש בגלל שהיא רותחת. נגיד, לירח כן הצליחו להגיע, אבל השמש אף פעם לא יצליחו כי היא רותחת. כי ברגע שהחללית מתקרבת, היא נשרף. זה נשרף. זאת אומרת, אם יש שמש, נגיד ככה, יש שמש, השמש זורחת, אוקיי? זה אומר שיש משהו. כי אם יש עצים, יש שמש, יש בעלי חיים, יש לנו איברים, סימן שזה נוצר איכשהו. אם מישהו ברא את זה או לא ברא את זה, אין לנו דרך לדעת בוודאות. אפילו בין אם אתה חילוני או דתי או חרדי או לא משנה מה, או מסורתי, לא משנה מה האמונה שלך, אפילו אם אתה נוצרי או יהודי, לא משנה, או מוסלמי, לא משנה דתות, שום דת שקיימת לא יכולה להוכיח אם אלוהים קיים או לא, אם יש חיים אחרי המוות או לא, מה קורה אחרי המוות, וכל השאלות הפילוסופיות. ומה שאני אומר זה דבר פשוט, זה עניין אפשר, כל אחד יכול להגיע למסקנה משלו. הדתיים הגיעו למסקנה שיש אלוהים, הם מאמינים, יש להם תורה וזה. אבל מה הבעיה עם התורה? שהתורה בכלל בעצמה יכול להיות הומצאה על ידי בני אדם, ולא על ידי משהו שנקרא אלוהים. אם התורה נכתבה על ידי בני אדם, ולבני אדם אין כוחות על טבעיים, הסימן שזה המצאה. אז מה שכתוב בתורה הוא לא באמת אמיתי, כי אם זה היה על ידי אלוהים, אז היינו גם מקבלים איזשהו סימן, איזשהו רמז על זה. עכשיו, אני אגיד לכם עוד משהו, נעסוק גם בעניין הזה שזה מצווה להביא ילדים לעולם. עם זה אני לא מסכים. למה? כי אין שום חוק בטבע, מבחינת הטבע, שאנחנו חייבים
להביא ילדים, או שזה מברך, או משהו כזה. אנחנו מביאים בן אדם לעולם, כאילו, הם מביאים ילד לעולם. אבל, כאילו שכתוב בתורה שזה ברכה, או שזה מצווה לעשות ילדים, התשובה היא חד משמעית לא. כי פשוט מאוד, זה לא, נגדיר את זה, דבר כזה שהוא מאוד, כלומר, להביא ילדים לעולם, זה דבר כזה שהוא עוסק להביא מישהו חדש לעולם, כלומר, נוצר חיים חדשים. אבל זה קורה רק כשמקיימים יחסי מין, גבר ואישה. הזרע והביצית, מה שנקרא, כאילו, הזרע נכנס לתוך הרחם, ומאותו רגע האישה אמורה להיות בהיריון, ואז מתחיל להתפתח העובר, ואז אחרי 9 חודשים אנחנו מביאים מישהו לעולם. או מישהי, בן או בת. במקרה כזה, צריך לחשוב, ואני בתור אדם שיש לו אוטיזם בתפקוד גבוה, אני עוסק בפילוסופיה הרבה, לא מעט. חשוב לי לציין שהשאלות האלה, הפילוסופיות האלה, הן שאלות שעוסקים בהן הרבה שנים, כמובן, בפילוסופיה וכל זה, אין תשובה חד משמעית לשאלה פילוסופית כמו מה קורה אחרי המוות, אין תשובה חד משמעית לאם יש אלוהים או אין אלוהים, אין תשובה חד משמעית אם יש חיים לפני שנולדים, נניח, יש חיים לפני שנולדנו, נולדת. יש הרבה שאלות יכול להיות להם כמה תשובות, ובגלל שיש כמה תשובות, אז אין משהו שהוא חד משמעי. בגלל שאין משהו שהוא חד משמעי, אז אי אפשר לדעת בוודאות מה נכון ומה לא נכון. עכשיו, הנטייה שלי להאמין, למרות שאני חילוני אגנוסטי כשציינתי, היא שיש משהו, כלומר, יש סיכוי מסוים שקיים אלוהים. האם נצא במסקנה שהוא קיים? הוא די אכזרי ורשע וגורם לנו לסבל. למה? כי יש רעידות אדמה, יש מלחמות, יש כל מיני דברים שהם פשוט, איך אומרים? דברים שהם לא, אי אפשר לדעת בוודאות. אבל הדברים השליליים שקוראים, אסונות טבע, כמו רעידות אדמה, כמו צונאמים, הוריקנים וכדומה, סליחה, אלה דברים שליליים, כלומר, אז אם באופן תיאורטי קיים אלוהים, הוא כועס עלינו ושונא אותנו. אחרת, למה הוא לא עוצר את הדברים האלה מלקרות? כמו שלמשל, ניקח לדוגמה את מלחמת העולם השנייה, השואה, שנרצחו 6 מיליון יהודים. אם היה קיים אלוהים, אז למה הוא לא הציל אותנו? למה הוא נתן לנו למות בשואה? במלחמת העולם השנייה, סליחה. כמובן. זה מוכיח שאין דבר כזה אלוהים, לפחות מבחינתי, אבל כן קיים אולי משהו אחר שיצר את כל הדברים וכל הזה. ולכן התשובה לשאלות כמו מה קורה אחרי המוות, אם יש אלוהים או אין, אם קיים אלוהים או לא קיים אלוהים, אם יש חיים לפני שנולדנו, אם יש חיים אחרי שאנחנו נפטרים, איך השמש נוצרה, למה יש עוד כוכבים כמו מאדים, נפטון, יש כל מיני שבתאי, יש כל מיני פלוטו, יש כל מיני כוכבים אחרים. למה יש לנו 2 עיניים ולא 3? למה יש לנו לב אחד ולא 2, 3? למה יש 2 ריאות? למה יש 2 אוזניים? כל מיני שאלות כאלה שאין תשובה חד משמעית אליהם. אבל עצם העובדה שאנחנו כביכול יודעים להגיד
שקיים משהו, הסימן שזה נוצר איכשהו. זה המחשבה שלי בנושא, זה מה שאני חושב בעניין הזה. עכשיו, בתור אגנוסטי מושבע, כן? לדעתי כל החיים אני אהיה אגנוסטי ולא אתאיסט. כי אתאיסט לא מאמין באלוהים בכלל, והאגנוסטי מאמין שיש סיכוי שקיים אלוהים. או שיש חיים אחרי המוות וכדומה. אז אני, הכי טוב מבחינתי לפחות זה להיות ניטרלי, להיות לא כן מאמין ולא לא מאמין. כלומר, אני לא מאמין באלוהים, אבל גם לא כן מאמין באלוהים, אני באמצע. יכול להיות שהוא קיים ויכול להיות שהוא לא קיים. יכול להיות שיש חיים אחרי המוות ויכול להיות שאין חיים אחרי המוות. זה מסכם בעצם את כל הסיפור.